חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. והיום אנחנו נכין סליים שאחת העוקבות שלי המליצה לי, אז בואו נתחיל. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, דבר ראשון, כפית. איך לא מסבירה לכם על סבון המרכיבים? ידיים, קרם נחות לשיער, טיפה מרכך כביסה, בורקס, דבק ומים, ממש מעט. והנה המוצר האחרון, מרכך איזה נוזל כביסה, לא פרסיל. וזה כמובן רק אם אתם רוצים. כן, ותוספות. אז בואו נתחיל. מוצר ראשון, דבק. זה לא רשמו לי בתגובה, היא פגשה אותי במציאות. ואגב, אני רוצה להגיד תודה לחברה המהממת שלי, רומי, שמצלמת אותי כרגע. שלום. אני אתחיל בהתחלה מסליים קטן, כאילו לעשות אותו טיפה קטן ממה שאני אעשה בסוף, כי אני אעשה את המתכונת פעמיים, כי אני לא יודעת איך הוא יצא. טוב, אז טיפה נערבב. מוצר שני, מים, ממש מעט, ולערבב. יוצא אמור בהתחלה די דומה למתכון שהראיתי לכם כבר באחד הסרטונים הקודמים, ונראה לי אני אוסיף עוד דבק. תתעלמו מהרעש רקע, הבן דוד שלי פה צופה. סתם, לא יודעת למה שמתי לבד בבית, אני לא רואה את זה מלא, לא ראיתי את זה בחצי שנה. למה עצרת? לא, עכשיו לא. אוקיי, אז בעצם ערבבנו עד שהמים והדבק כבר ערבבו. זה אמור להיות גם גמיש ונוזלי בו זמנית, כאילו להיראות נוזלי אבל להיות ממש דביק. טוב, מוצר שני, קרם נחות לשיער שלישי. מוצר שלישי? כן. כי לא רואים את המים. רגע, מה זה עכשיו? קרם נחות לשיער. אוקיי. אגב, עדיף לכם לצפות עד הסוף, חכו לתוצאה הסופית, ואז סתם תנהלו. כמובן שאם יש לכם משהו לא מובן, נשאל בתגובות. ואני אעשה סרטון שאלות תשובות למלא סרטונים, אז בואו נמשיך לערבב. אגב, אני אעשה לכם בקרוב הגרלה חדשה, כי אף אחד לא נרשם מהגרלה הקודמת וכבר הסתיימה. ומה זה? זה מרכך כביסה, זה לא משנה שזה. כמה שמים? פקק? פחות מפקק, רבע פקק קטן, רבע של פקק קטן, שזה בערך פחות מחמישית פקק גדול, בערך שישית פקק גדול. מי שלומד מתמטיקה בתחיל קל לחשב, מי שכבר עבר את כיתה ה' או עכשיו כיתה ה' יודע. המוצר הבא זה סבון ידיים, מומלץ של אלין, אבל זה בגישה בערך 5 לחיצות. הנה 5. אז עשיתי 6 לא יודעת. 5 עד 6. כן, משהו כזה. לכן ריח ממש טוב לסליים. יש לזה ריח מדהים, טערי. עכשיו אני מציין כדי מלמעלה. כפי שאתם רואים אני ממש יפה. בא לי להוסיף עוד טיפה. 1, 2, רק אם זה לטעמכם לפי הריח שלכם. כן. זה כאילו כמה הוספתי עוד ריח 5 לחיצות. כן. לא לשים, כמובן לא יותר מדי, אבל כאילו עד 10. זהו. כן, עד 10. אחרון. מרכיב נוזל אחרון. כביסה. כמה שמים? קצת? ממש מעט. לא הרבה. כזה כמו ששמים מלח. ככה. קמטות. זהו. ומערבבים. עכשיו אתם תראו את התוצאה. כמובן עוד מעט שמים גם את החרוזים ואת הבורקס. עכשיו לשלב, רגע, זה עשינו
רגע, דבי כסית? כן, דבק עשינו נכון. יאללה, אז בורקס. לא. קודם חרוזים? כן. כאילו, חרוזים אפשר גם לשים אחרי הבורקס, שכבר יש לנו סליים. את ממליצה לפני הבורקס לשים את התוספות? זה לא המלצה, זה פשוט מה שאני מעדיפה. ומה ההבדל? אין שום הבדל. זה לא חרוזים אלא נצנצים גדולים ולא אבקת נצנץ, אז יש הבדל כנראה אם תשימו אחרי שהסליים כבר מוכן, זה כנראה יהיה לכם ממש לא טוב, הסליים לא ינתח פשוט. נראה לי זהו, אני לא רוצה יותר מדי. אגב זה לא משנה של איזה חברה נצנצים, אני פשוט קניתי של חברה של חומרי יצירה, סופר קיט קוראים לה, זה ממש לא פרסומת, ממש לא קיבלתי את זה. סתם, לא באמת קיבלתי את זה בפנים. קניתי את זה ב6 שקלים בניצן טויז. זול. ניצן טויז אבל זה חנות שיש רק אצלנו ביישוב הזה. לא, מסתבר שלא. באמת? כן, יש סניפים שלה ברחבי הארץ. אוקיי, למי שיש ניצן טויז ביישוב שלו, בעיר שלו, שיכתוב בתגובות ויכתוב באיזה מקום. עכשיו לבורקס. כמה שמים מהבורקס? בהדרגה, שמים 2 טיפות, אחר כך 3, ככה. מה, וגם מערבבים תוך כדי? כן. אז בואו תראו. 2 טיפות שמתי, והרבבתי. אוקיי, אין לזה השפעה בכלל כרגע. אז בואו נשים עוד. זה כמו שאתם רואים, זה ממש טיפה יותר דליל, אבל לא מספיק. 1, 2, 3. אני לא יודעת מה ההבדל בין דליל לסמיך, את לא יודעת. יאללה. אין, לא נראה לי יש הבדל. יש הבדל. מורות לעברית סתם מקצו אתכם. טוב, אז אני רואה שזה מתחיל כבר להשפיע קצת. כן, יש פה איזה גושון חמוד וחביב. אנחנו נעדכן אתכם שזה יהיה ממש. פה. תתעלמו ממה שהולך לקרות בשניות הקרובות. אוקיי, אז הפסקת פרסומות קצרה. אני רוצה להמליץ עליכם על הסליים שממש לא אני הכנתי. אני ממש אוהבת את אוקיי, אני רוצה להמליץ על הסליים שקניתי, שהוא של חברת רוני וולר סליימים. הוא ממש סטיש, וממש לא קיבלתי אותו מהחברה, ואני ממש לא משוחדת כי קיבלתי אותו מהחברה מכינה. זה אני הכנתי אותו. אני מקווה ששמעו אותי. כמובן שזה, כן, אני אומרת את זה שוב למי שלא שמע, זה לא אמיתי. סתם עשינו עכשיו, אנחנו נעדכן אתכם שזה יהיה מוכן. בורקס. What a freak. לאכול דייסה מתפוקות שלי. מרעב לדייסה. רוצים לאכול דייסה. לא יודעת למה אני ניגלת מהאמריקם הזה שאני מצליחה. כל פעם שאני נכנס להם באמריקם. בהתחלה זה מה שעושים, ואז מנקים. כמובן לעשות את זה על משטח לא כמו שרוני עושה. לא צריך על משטח כי בסוף זה יורד, אל תדאגי. אוקיי. חברים, לא להקשיב לחברה שלי, היא לא מבינה בסליימים. בסדר. רומי, את קראת לסליימים דוד? שלאמא שלי הוא לא. תראו איזה מושלם הסליים הזה נראה כבר, אני מחכה את הבנות האלה בעולם הזה. וואי, מי שיש לו טיקטוק בטח מכיר את הבנות האלה, שכל הזמן הולכות לבלוג סופר פארם, עושות ולוג קניות בסופר פארם, ואומרות, טוב, ניקח את הבושם החדש של נועה קירל, כי היא האחות שלנו, וניקח ונקנה את האלבום החדש של איתי, של אושר כהן, כי הוא בן דוד שלנו, ונלך לבקר וניסע עם האוטו של בנזיני, כי הוא פשוט האח של נועה קירל, האח חורג של נועה קירל, כן.
זה אלרגיה אומייגאד. מה רומי? אומייגאד. רגע, תישארי ככה, תחייכי. אוקיי, חכי. רומי, מה עשית? לא, זה פשוט ערב מושלם. לפחות לדעתי כפרות. רומי, מה את עושה? רגע, זה כזה, תחייכי. רומי, מה את עושה? זה יפה בטירוף. רומי, תראי לי מה את עושה. אני לא יכולה להראות לה. אז תגידי לי מה את עושה. אני עושה כזה עם האצבעות, אני אסביר לך רגע.